אז מה קורה חברים? חלק 2. את הסרטון מקודם לא יצא לנו טוב, אבל אתם זוכרים, יצא לנו את טוב, סוקה וצוקה. לא. יצא לנו את סוקה. שנייה. מה? רגע. לא, אבל שירה שמעו, בחלק הראשון יצא לנו סוקה, טוב ואת סוקה, טוב וצוקו. סוקה, טוב, צוק, עכשיו אני רוצה. טוב, אני אומר אותה, אני רוצה את קטרה, או את קטרה או את אנג. בואו נראה מי יצא לי. קטרה! חברים, יצא לי את קטרה. רציתי אותה. יצא לנו. אוי, שיט. יצא לנו את קטרה. זה יפה. תסתכלו. אוי, שיט. רגע. הנה קטרה והנה הקלף. הוא פשוט מאמן. יאללה. טוב, תורי. אני אומר, יצא לה את אנג. אני רוצה אני לא יודע. את האנג. אני לא יודע, אני חושב אני מרגיש שיש לי הרגשה שאני ממש עכשיו רוצה את אנג. ממש. או את המיסטורי. זה. אוקיי, אני אומר מיסטורי זה אימא של צוקו. לא יודע. אנג. אני ממש רוצה את זה אחד אנג מתוך באוסף. 6. אבא, דוד של צוקו. של צוקו הוא 1 מתוך 6 גם, והמיסטורי זה 1 מתוך 24 קופסאות. כאילו כאלו חיילים. כן, בודדים כאלה. יאללה. 3, 4. אני אומר אנג, בבקשה. תראו לפניי. חבר'ה. אנג! אנג. רק חסר לו את זה, שאת זה אנחנו צריכים לחבר לו. בוא נראה את הקלף ואני באמת. טוב, נשאר לך האחרון. מה אתה רוצה? למיסטורי? אני רוצה את המיסטורי האחרון. עושה זה ריח. מוכנים? אני רוצה ממש, רגע, אני ממש רוצה אותו, את המיסטורי. אני אומר, זה אמא של צוקו והוא. אבא של צוקו. אבא של צוקו, אמא של צוקו. תראו, אני אומר זה אמא של צוקו, אבל תראו לפניי. מי זה חברים? המיסטורי. חבר'ה, זה המיסטורי, ומסתבר שזה לא אמא של צוקו. זה אפה ומומו. איזה יפים הם נראים. וואו. איזה מושקע. גם אפשר להוציא אותם. אפשר להחזיר אותם. מטורף, באמת. זה עד עכשיו הכי מטורף. ותזכרו שחסר לנו רק אותו. איזה מן שיצא. אז אמן שיצא בחלק הבא. יאללה ביי.